שלום לכולם, כאן דני זקס מוידאו פרו. היום אני רוצה להציג לכם שירות נוסף או משאפ חדש נוסף של יוטיוב שמאפשר לנו לבנות פלייליסטים של מוזיקה בקלות ובמהירות. השירות הזה נקרא Find, Mix and Match, או בעברית פרויקט לגילוי המוזיקה. ובואו נשאר נתחיל נראה איך זה עובד. אם אנחנו רוצים ליצור לעצמנו רשימת ניגון של אומן שאנחנו אוהבים, נקיש את שמו, לדוגמה חווה על ברשטיין, ונחץ על דיסקו. נמתין מספר שניות עד שרשימת הניגון תיוצר על ידי יוטיוב, תהליך שבאנגלית נקרא אגרגציה. והנה כבר הגיע, נעשה פאוז, ואנחנו, מה שאנחנו רואים פה שיוטיוב יצר עבורנו רשימה בת 41 סרטים של האומן שביקשנו, חווה אלברשטיין, וכעת ניתן פשוט לנגן אותה. בואו נראה כמה פקדים שיש פה. יש לנו את הסטרה פלייליסט, לחיצה מעלה ומורידה. ניתן להרבב, לעשות שפל או רנדום. שימו לב שכל לחיצה משנה את הסדר. לפעמים משעמם לשמוע סדר קבוע, ואנחנו רוצים להרבב. וניתן לכבות את ההפעלה האוטומטית. אם אני עובר לצד ימין, אני רואה את שם האומן ואפשרויות. לשמור כפלייליסט חדש, אני יכול לשמור את זה אצלי ואחר כך לחלוק עם חברים באימייל, או לשמור ולנגן מאוחר יותר. מידע נוסף על הפלייליסט, בוא נלחץ עליו. נפתח לנו חלון חדש, שם האומן חווה אלברשטיין. ניתן להפעיל את הכל, ניתן להוסיף לפלייליסט שלנו שניצור אותו, נוסף פלייליסט חדש, וניתן לראות ביוגרפיה של האמן, להרחיב אותה אם קיימת, ולראות הצעות נוספות של יוטיוב. חוזר אחורה אל רשימת הניגון, אני יכול לראות שכל שיר נובע בעצם מאתר אחר. כלומר, לא יצרנו פה אתר עם כל השירים, אלא זה נובע מ-No Logo World. שיר מספר 10 נובע או מגיע או זורם מהמקור הזה, ככה שכל שיר נוצר ממקום אחר. אז ראינו איך אפשר ליצור רשימת ניגון או פלייליסט בצורה מאוד מהירה, מבלי ללכת ליוטיוב, לחפש את כל השירים ולשרשר אותם בפלייליסט. עוד דבר נחמד שאפשר לעשות פה זה לנגן את 50 השירים המובילים. בואו נלחץ על זה. אם לדוגמה יש לנו לפטופ במסיבה או באירוע ואנחנו רוצים להשמיע רצף של שירים, אפשר לעשות את זה בכמה שניות מהירות ולנגן. זהו, פחות או יותר. תשחקו עם זה, תראו מה אפשר להוציא מזה. כל אחד לפי הסגנון שלו והשירים שהוא אוהב. הכתובת היא www.youtube.com/disco. הכתובת גם תופיע כאן למטה בפוסט. זהו, שחקו ותהנו.